אך, קלייזמן. אבל מה זה קלייזמן? קלייזמן היא סוג של רגש שכבר לא שומעים כל כך היום. זה סוג של פשטות ונקיות. המוזיקה באמת, להיכנס אליה לעומק, צריך לראות את החיים שהמוזיקה הזאת הייתה חלק מהם. המופע בנוי כמו מסע דרך שכבות הזמן, מסע אסוציאטיבי, ובתוכו אנחנו שוזרים את החומר הלימודי, את קטעי הנגינה. מזל טוב! לעבוד במופע הזה עם נגנים מעולים בכל קנה מידה. אבל מעבר לזה שהם נגנים מצוינים, אלו אנשים שחיים קלזמר, שנושמים קלזמר, מגיל צעיר, מהבית. זה לא איזה משהו שאפשר ללמוד בקורס מזורז באקדמיה. של הקלייזמר. שאלה מצוינת. זה אולי עוד זיכרון קלוש מזמן שבית המקדש היה קיים. געגועים של 2000 שנות גלות. געגועים של אבינו שבשמיים. אנחנו במופע הזה מכוונים שהצופים יעברו איזושהי חוויה שתגרום להם לחשוב אחרת על מוזיקה יהודית. להקשיב אחרת למוזיקה יהודית. בכלל, שגלו מחדש את המוזיקה השורשית שלנו.